כשיש דעיכה כלכלית, אנשים מאמינים בכסף מהשמיים. הסיפור היהודי היה שהתבוללו במשתה. אנחנו יודעים את זה מהשמות של מרדכי ואסתר, שנקרא שמות עבודה זרה. לא רק זה, מרדכי שינה את שמועה של אסתר. הייתה הדסה, איזה שם ישראלי די מפואר. הוא קרא לאסתר על שם אשתר, האלה הפרסית בבלית. כשכלכלות הן טובות וצומחות, היהודים מתבוללים. כשמתחיל הרעה במצב הכלכלי, אז אנטישמיות גואה. שלום, היום בפודקאסט על המשמעות, אני תמיר דורטל, מארח את מייקל אייזנברג. מייקל אייזנברג הוא אחד ממייסדי קרן הון הסיכון א', והישראלי שזכה להתברג במקום הגבוה ביותר ברשימת מידאס, משקיעים בעלי מגע הזהב של המגזין פורבס, המדרגת את אנשי הון הסיכון הטובים בעולם. אייזנברג נשוי ואב לשמונה, ומתגורר בירושלים. פרק זה דיברנו על שני הספרים שכתב בהוצאת צל המאיר, על כל היעשה ליהודי העוסק במגילת אסתר, ועל עץ החיים והכסף שיצא לאור בספטמבר 2019, העוסק בפרשת השבוע מנקודת מבט כלכלית. מאזנה נעימה. אני חושב שכדי שנפתח בספר באמת שבשבילו התכנסנו, ככה יעשה ליהודי, אני קראתי אותו פעמיים והרגשתי שזאת פרשנות מאוד מיוחדת על מגילת אסתר. הסיפור הקלאסי על מגילת אסתר הוא סיפור שמרדכי ואסתר הצדיקים והתאורים נמצאים בשושן הבירה ובעצם מחלצים את עם ישראל מצרה שהם נקלעו אליה, ולך יש מבט קצת אחר או קצת מאוד אחר על המגילה. אתה רואה שם יחסים כלכליים, משבר פיננסי באימפריה, ו אתה גם מתחיל לראות איזה תהליכים תרבותיים שקוראים למרדכי ואסתר, שהם נמצאים בגולה, בעוד אחיהם מתחילים לבנות את המקדש בירושלים. נשמח אם תוכל ככה לספר איך אתה רואה את המגילה, איך בכלל התחלת לראות את המגילה או לקרוא בה. אז קודם כל תודה על ההזדמנות. אני התחלתי לקרוא את המגילה לפני, יותר מדי שנים, 25 שנה, בהיותי בחור בר מצווה, עשרה חודשים אחרי בר מצווה שלי, קראתי את המגילה בפעם ראשונה, והרגשתי תמיד שלא בנוח עם הפרשנות הקלאסית של המגילה, הדברים לא צלצלו לי נכון. אסתר היא הדסה, מה זה אשר הוגלה מירושלים, למה מתאימים אותו במנגינת מגילת איכה, מי זה בכלל בקטן וטרש, ולמה הם חשובים לכל הסיפור הזה, והסיפור לא ניגן לי. לקח לי כמה שנים טובות עד שהתחלתי לראות בו משהו אחר, ובעיקר מאז שנכנסתי לעולם הכלכלי, אני גם קורא מילים בצורה אחרת. מה זה המילה יקר? מה פתאום קורה שבקטן וטרש רצו להרוג את החשברוש? והקריאה שלי היא לגמרי אחרת. אני רואה בשמות מרדכי ואסתר שמות של מתבוללים. שנייה, איך קוראים לך? לך קוראים מייקל. מיכאל מייקל. מייקל, והשם כן. שנולדת הוא שם אחר. השם ההיברו נעים שלך הוא שם גם אחר. הוא ארון משולם, כן. ארון משולם, מה... כן, אבל בכל זאת, בוא נגיד מייקל, שנובע ממיכאל, הוא לא בדיוק מרדכי ואסתר, שהם שמות של עבודה זרה בבלית פרסית. מה שרציתי להגיד, זה כמו לקרוא לילד שלך היום כריסטופר או ג'יזוס, ישו. קריסטיאנו. זה לא שונה כל כך. ובמחילה לכל היהודים הטובים שקוראים להם מרדכי ואסתר היום, השם איבד קצת מהקשר ההיסטורי שלה, לעת עתה. ואני רואה בעליות ומורדות של המגילה, בין האנטישמיות לבין ההתבוללות הרבתי שקורית שם, מעין חלון לתוך חיים כלכליים באימפריה הפרסית, שזה בעצם האימפריה הקוסמופוליטן הראשונה בתבל. וכמו היום, כשכלכלות הן טובות וצומחות, היהודים מתבוללים. כשמתחיל הרעה במצב הכלכלי, אז האנטישמיות גואה. ונראה שאתה ככה מתחיל לעשות איזה חיבורים בין אז להיום, כלומר, הבירה הכלכלית של היום, מנהטן, הבירה הכלכלית של פעם, שושן. מה שמצער אותי מאוד, מאז שכתבתי את הספר, לצערי, אני חושב שזה מתגשם,
כאילו האנטישמיות עולה בארצות הברית פלאים בשנים האחרונות, רק בשנתיים האחרונות, זה כבר גדל מעל 10 שנים, אבל זה צובר תאוצה בשנתיים שלוש האחרונות, במיוחד בשנה האחרונה, ואני חושב חלק מזה הוא נוכח הרעה במצב הכלכלי, שעוד לא מרגישים אותו בשווקים לכאורה, אבל השוק גם רועדת. ושנית, כמו כל גלות שהיה לעם היהודי, שסתיים מצב לא טוב, אני מפחד שאנחנו רואים את מה שאני קורא לו Peak American Jewry, או הגענו לפסגה, לשיא של יהדות אמריקה, התחיל סיפור אחר, מה שעוד מקביל לאותה תקופה, אנחנו חיים רק בעידן השני שבו היה ממשלה או ממשל או אוכלוסייה או עם או מדינה מקביל לזה שבגולה. אז זה פרס בממלכה הישראלית השנייה, היום זה ארצות הברית בממלכה הישראלית השלישית. והדיכוטומיה הזאת שבין מה שקורה בארץ ישראל, ירושלים המתחדש בתקופת נחמיה, עזרא ונחמיה, לעומת פרס של מרדכי ואסתר, והיום נקרא לזה עידן לייקווד בארצות הברית, ועידן ישיבת הר ציון, בנימין נתניהו, לא משנה, בן גוריון, בארץ אני רואה הקבלות רבות. האמת אתה מתאר באחרית דבר של הספר, שאתה רואה איזשהו סרטון קירוב של ריץ' אאוט של JWRP, ואותה גברת בסוף הסרטון היא אומרת, אבל אני לא עולה לארץ בגלל שיש לי הוראה מרבנים, או קיבלתי הסכמה של רבנים לא לעלות לארץ, עד שיהודים לא נרצחים, אז אנחנו טוב שנהיה שם ונמשיך בפעולת הקירוב. אותה אישה עלתה לפני חודש. אז קצת חדשות טובות, בוא תספר לנו כאילו, אתה בא בביקורת באחרית דבר שם על האישה. והם הורידו את הסרטון הזה. אוקיי. ככה הבנתי, אבל... אבל אותה אישה עלתה לפני חודש, אחד לי מל. שמעתי רעיון לאחרונה גם כן, אחד הרבנים הידועים בארצות הברית, שאומר שהאחרונים שצריכים להגיע זה הרבנים, כי אילו, הם, רב החובל של אותה ספינה, והם צריכים להיות האחרונים שעולים. ואני מבין את זה אגב, אני לא שופט אף אחד. מה שכן, אני כותב עכשיו את ההקדמה לספר שמות, למה שאני כותב על ספר שמות. אקסודוס באנגלית, כן. יציאת מצרים. הרי שלי על ספר שמות זה חברתי מנהיגותי וכלכלי, וכשאני חושב על מנהיגות פורצת דרך, שמשה רבנו, תראה איזה תעוזה לוקח לבן אדם הזה, שגדל בבית פרעה לעמוד מול מלך מצרים, להגיד בוא שחרר את העם. זה תעוזה שהיא פשוט בלתי רגילה. כשהוא יוצא מהארמון, והורג במכה, זה תעוזה בלתי רגילה, לקיחת סיכונים, בצורה שאנחנו לא רגילים אליהם, ואני חושב גם על ההתנגדות של השמרנות הרבנית באירופה, ערב השואה, ואיך הם ירדו על הציונים, איך הם לא ראו את השינוי ואת התעוזה של הציונות, של תחילת המאה הקודמת, זה מדהיג, זה מדהיג. האמת היא הביקורת הכי גדולה שיש לסבא שלי, שכל האחים והאחיות שלו, חוץ מאחד, היו 9 אחים ואחיות, נרצחו באושוויץ, הייתה כנגד ההנהגה. כלומר, יהדות הונגריה, פסח 44, אנחנו ממש שנה לפני סוף המלחמה, והוא אומר, ידענו שיש השמדה, ידענו שיש אושוויץ, ידענו הכל, אבל המנהיגות פשוט לא עשתה כלום. אני מרגיש שבספר שלך יש גישה די דומה, כלומר, אתה אומר, כשיש פרוספריטי, כשיש סגסוג, אז יש התבוללות, ואתה רואה את אחיך ואחיותיך, והבני דודים הרחוקים שם מתבוללים, אם לא בדור הראשון, בדור הרביעי, ואתה מנסה לקרוא להם, מה בכל זאת יכול להביא אותם, או... איך אתה רואה את זה במגילת אסתר? אם רגע נחזור למגילה... הצער שלי והתקווה שלי עם אותו דבר, בסופו של דבר, היצור האנושי, הבן אדם, זה לא נעים מה שאני הולך להגיד עכשיו, אני חושב שזה נכון, הוא יצור כלכלי. זאת אומרת, הכלכלה מושכת אותו. אדם סמית צדק בסיפור הזה. הדחף הכלכלי הוא מאוד, מאוד חשוב. אתמול היה אצלנו לשבת 4 בחורים שעומדים פה בישיבה, אמריקאים שעומדים פה בישיבה שנה אחרי התיכון. אחד מהם אומר, תשמע, אתה יודע, אני רוצה אולי לעלות לארץ, אבל איך אני אתפרנס פה? אמרתי לו, תגיד לי, אתה לא שומר שבת?
אז הוא אומר, אני כן שומר שבת. אמרתי, לא קשה להתפרנס בשבת כשלא מודים שבעה ימים בשבוע? אם זה חשוב, אתה תדע להתמודד. אם לא, אבל בחוץ, האדם, היצור האנושי, הוא מאוד מאוד כלכלי. והתקווה שלי, שהוא מפריחתה הכלכלית של מדינת ישראל, והפיכתה למקום פחות סוציאליסטית, ויותר, עם פחות רגולציה, ומקום שמקצועות החופשיים יכולים לפרוח פה, ויזמים יכולים לפרוח פה, זה ימשוך גל עלייה של אנשים שבאים מסיבות כלכליות. ומה לעשות? אנשים מחכים ובאים רק מסיבות כלכליות. אגב, בכל משבר כלכלי, בין אם זה ברוסיה, בין אם זה בצרפת, בין אם זה פה, בין אם זה שם, זה רק אנטישמיות. זה משבר כלכלי שדוחף את יהודים לארץ ישראל. זה מצער להגיד את זה, אבל זה עובדה. אני מציע, בוא נחזור רגע למגילה. איך אתה רואה את הסיפור שם? כלומר, בוא נתחיל מגתם ותרש. הכי טוב. נתחיל מגתם ותרש. לא נדבר על המשתה הגדול שכנראה מצביע על פריחה כלכלית בתחילת המגילה, אוקיי? נגיע לביתן ותרש, רוצים להרוג את המלך אחשוורוש, אבל המגילה לא מספרת למה. אבל בפסוקים לפני אנחנו רואים את זה. המלך עושה משתה שני לאסתר, את משתה אסתר, והנחל המדינות עשה והייתן מעשה את תקיעת המלך. מה זה הנחל המדינות? אז זה פופוליזם כלכלי. הוא מחלק... פטורים. פטורים. הוא מחלק הנחות, עושה פופוליזם כלכלי. למה? כי הכלכלה ירדה, המתנות במשתה אסתר, פחותות ונחותות מהמתנות, והמשתה הענקי שהיה בתחילת המגילה, 180 יום, אחר כך עוד 7 ימים, פה משתה צנוע, אסתר, הנחל המדינות, פופוליזם. בקטן ותרש באים ואומרים, רגע, יש פה סיפור כלכלי דרמטי. פעם היינו אימפריה כלכלית, עכשיו האימפריה הכלכלית מדרדרת. וזה מה שקורה במשתה אסתר. פתאום אחרי משתה אסתר הוא מקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. מצב לא טוב, מחפש עוד כמה בתולות בשביל לשכוח מכל הסיפור הזה של הדעיכה הכלכלית. בקטן ותרש, מי אלה בקטן ותרש? הם... סריסי המלך משומרי אסף. מה זה שומרי אסף? שומרי אסף זה שומרי האוצר. זה מופיע בספר מלכים, וזה מופיע בנביאים האחרונים. שומרי אסף הם אנשים במקדש ששמרו את הכסף, מעט שומרי אסף. כן? הם רואי חשבון. כל הכסף, רואי חשבון, שרי האוצר של פרס. הם רואים מדרדרות בקופת המדינה, מחליטים להרוג את המלך. ואגב, מה הפתרון של דרדור קופת המדינה? המן. 10,000 כיכר כסף, יש כל הידי עושה המלאכה להביא לכנזי המלך. 10,000 כסף, מאמר מוסגר, זה כמעט תקבילי המיסים של כל השנה בפרס, זה כמאמר מוסגר, אבל המן מצליח לשחט את המלך, לעשות רצח, טבח ביהודים, למה? כי למלך עשה כסף. והנה מגיע שר אוצר חדש, המן, רוצה לתת לו כסף. ופתאום מתחילה אנטישמיות, הידרדות קופת המדינה פירושה אנטישמיות. אני רוצה רגע, למי שלא מכיר את המגילה כל כך טוב כמוך, בעצם בקטן ותרש, רואי החשבון או שרי האוצר רוצים להתנקש במלך, מרדכי מגלה למלך, תקשיב חביבי, יש פה שני חבר'ה שכאילו נאמנים לך שרוצים להתנקש בך, המלך מגלה את זה וכותב את זה בספר דברי הימים למלכי פרס ומדי. ואז, אחרי ש... ספר דברי הימים לפני המלך. אז אחרי שזה נכתב בספר דברי הימים, ביומן האישי שלו, באיזה מין רשומה כזאת, אז פתאום הסיפור הבא לאחר מכן במגילה, זה פתאום שהמן אומר, תשמע, יש עם אחד, הוא מפורד, הוא... קודם כל, גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדתה. למה הוא גידל אותו? כי הוא בא עם פתרון, מזור לבעיית האוצר. והפתרון הוא? אנחנו לא יודעים מה הפתרון, אנחנו יודעים שהוא מנסה לשחט את המלך ב-10,000 כיכר כסף. כן? מה שעוד מאוד בולט שמה, המלך מצווה על כל הנתינים לכרוע ולהשתחוות למן. למי משתחווים? בימים עתיקים. יש קידה או השתחוויה שזה מנימוס. אבל אנחנו יודעים למשל מיוסף, ויקרא לפניו אברך. מה זה אברך? ברך. להוריד ברך לפני שר האוצר של מצרים. יוסף הצדיק בעידן הפרעונים היה שר האוצר של מצרים, לפני אותו יוסף קוראים ברך. קוראים ברך. גם פה לפני שר האוצר, למה? זה ברור אגב. כי בעידנים של עבודה זרה, היית יוצר עבודה זרה, למה? של אוכל. גשם, תבואה, דברים כאלה. אז מי שמספק את האוכל, מי שמספק את המזון, מי שמספק את הכסף, לפניו קוראים ומשתחווים. זה הסיפור עם המן. אז הוא מגדל את המן. כן, הוא מגדל את המן. ומנה אותו שר האוצר.
מנה אותו שר אוצר, והוא מבטיח לו 10,000 כיכר כסף, אנחנו יודעים בהמשך, שהוא מתכוון להביא את זה מהיהודים. לא, אנחנו לא יודעים, המגילה לא מספרת מאיפה הוא יביא את הכסף. אם הוא היה עשיר, יביא מהיהודים, לא ברור, זה הפרשנים למיניהם, הם בונים תיאוריות. הנאצים הביאו את זה מהיהודים לפחות חלק, כן, אבל... ומה הפרשנות שלך? מאיפה מה אני אביא את הכסף? זה לא משנה. אוקיי. השוחד עובד. כשיש דיחה כלכלית, אנשים מאמינים בכסף מהשמיים. זה בא מפה, מבא משם, רק תביא לי כסף. זה מה שקורה במשברים כלכליים. ואז מה? ומי זה הגיע במשבר הכלכלי ב-2008? זה הגיע ל... מהבנק הפדרלי, שפשוט התפיס והתפיס והתפיס. כן, הקלה כמובן. ופולסון הלך והביא מבר סטרן, מג'י-פי מורגן, שהציל את בר סטרן, זה פה. מהגורנו היה כמו עושים כסף משברים כלכליים. ואז גם... כולם מוכנים להאמין שזה בא משמיים. כן, ואז גם מיידוף עשה כסף, ובסוף נפל גם הוא. זה לפניו, כן. ואז איפה הסיפור היהודי פה בתוך כל הסיפור הזה? הסיפור היהודי היה שהתבוללו במשתה. אנחנו יודעים את זה מהשמות של מרדכי ואסתר, שנקרא שמות עבודה זרה. לא רק זה, מרדכי שינה את שמה של אסתר. הייתה הדסה, איזה שם ישראלי די מפואר. אז... הוא קרא לאסתר על שם אשתר, האלה הפרסית בבלית. אבל אנחנו יודעים עוד משהו, שבעצם מרדכי כנראה לא היה דור ראשון להתבוללות, כי גם ההורים שלו היו צריכים להיות קצת... קשה לדעת. שוב, אם קראו לו מרדכי, כנראה... קשה לדעת, המגילה לא מספרת. אני פרשן, אני... לא מנסה לקרוא מה שלא נמצא שם, אז אני נורא שמרן לגבי הפסוקים. לא כתוב מתי הגיע. מישהו הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלותיים, יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, זה כנראה קורה כמעל 100 שנים אחרי הגולה, אז כנראה סביר להניח שזה דור רביעי. אוקיי. ככה אני מניח שם, כן? אוקיי, בוא נמשיך לסיפור המגילה, הוא מגדל את המן שמבטיח לו 10,000 כיכר כסף, ופתאום שוכים מגרות... לכל מלכות פרס, לרצוח את היהודים. מרדכי ידע את כל אשר נעשה, הוא קורא את בגדיו. עכשיו, הסיפור הזה, הטענה שלי, המגילה נכתבה בעברית, כן? בפרס לא דיברו עברית, כן? יש לנו מספיק מגילות מבבל פרס, דניאל למשל, שכתוב בארמית. נחמיה וכדומה, עזרא ונחמיה, יש שם ארמית. המגילה נכתבה בעברית. הטענה שלי זה נכתב בארץ ישראל, מתישהו אחרי התקופה ההיא, תקופת אנשי כנסת הגדולה, נכתבה בעברית טובה אפילו, בעברית של בית שני. וכותב המחבר של המגילה שם, מרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, ויהי בשק ואפר. כן? לכאורה סימני אבלות, כשאתה משווה את זה למה שקורה בירושלים באותה עת, עם עזרא הסופר, עזרא מה הוא עושה? הוא לא רק קורא את בגדיו. כן? לא רק צם. הוא שם אפר, הוא מורט את סגנו, ובעיקר הוא קורא בשם השם. הוא מתפלל. חסר פה במגילה את הדבר העיקרי, מרדכי אינו קורא בשם השם. הוא אינו מתפלל. לא רק, יש שם מילה מאוד מוזרה, שק ואפר יוצא לרבים. מה זה יוצא לרבים? לא הוא מחלק שק ואפר, כמו הפגנה. בואו נביא שבטים, אני אסוף את כולם, אעשה פה הפגנה. אני רואה את זה בתור הפגנה, לא בתור אבלות ממש. ואנחנו רואים אחר כך ש... מהר מאוד, הוא חוזר ומשתלב, כן? מהר מאוד, אסתר שולחת לו חזרת הטוקסידו ואומרת לו, אתה לא יכול להיות בוול סטריט או בשער המלך, או בגבעת... הוא חוזר לשם. כן, הוא חוזר לשער המלך כשהוא כבר לא לבוש בבגדי אבל האלה. נכון. הוא מהר מאוד מחליף אותם, אחרי שאסתר מוכנה. בלכת למלך. עכשיו, אני חושב שיש שם, רגע, שחזרה לחוויה היהודית, כי אין מה לעשות, כי ברגע שאתה שם שק ואפר וזה, משהו בכל זאת פורץ לך. אבל אנחנו, אתה יודע, הסוף מעיד על תחילתה, שבסוף המגילה מרדכי הוא חלק מפרס ומדי, אנחנו משווים את זה למגילת רות למשל, ששם יש צאצאי רות, שמסתיימים דוד המלך, בסוף המגילה אתה משווה את זה, ומגילת רות היה מונח לפני כותב המגילה, זה מגילה קדומה יותר. ואתה רואה את סוף המגילה, איפה הוצא את צו של מרדכי? כשאבותיו של דוד בעצם הלכו למואב כדי להתבולל. כן. אתה משווה את זה לא אני סתם. אני משווה את זה בתחילת, כן, נכון. כן, אתה אומר את זה בתחילת הספר. כן, כל הספר מתחיל והיא אחר הדברים האלה, כן? וסליחה, והיא בימי, והיא בימי אחר שבראש, והיא בימי שבות השופטים, שזה מגילת רות, והיא בימי מבשר המשבר כלכלי, שבעקבותו משבר ממש. ובמשבר הכלכלי שהיה בתחילת מגילת רות, אלי מלך, ומשפחתו יורדים למואב, מתבוללים שם. פה מתבוללים בשושן הרבתי.
וזה מה שקורה. אז בעצם אנחנו עצרנו את המגילה בשלב שבו מרדכי אחרי ההפגנה עם השק והאפר, הוא... אתה רוצה לדבר פה על כל המגילה, אני מבין. אני רוצה ש... אוקיי. יש פה איזה מהלך, אחד הדברים שהכי תפסו אותי הייתה, היה שאתה בעצם אומר, גם אחרי שהאיום של, של המן הוסר, אחרי אותם 4 ימים מותחים... זה אגב, הכי מפתיע, אתה שואל בן אדם לחוב, כמה זמן היה הגזירה של המן? 10 חודשים, 11 חודשים, 4 ימים סך הכל כל הסיפור הזה. בדיוק. זאת אומרת, הגזירה יוצאת, אגב, 127 במדינה, אפילו עם סוסים ורוכבי הרכש החשדרנים, כל האנשים, לוקח כמה חודשים להגיע לסוף האימפריה, כן, בתחבורה של... עוד לפני שההודעה הגיעה... זאת לפני דור ישראל, זאת לפני דור ישראל, כן, של עובד, אבל כן. עוד לפני שההודעה הגיעה, כבר היא בוטלה. היא בוטלה. אבל היא לא בוטלה. וזה מה שאחד הדברים ששמתי לב אליהם רק בזכות הקריאה שלך, אמרתי, מה זאת אומרת היא לא בוטלה? הם מיד ביטלו את, את הגזרה. אז הגזרה נשלחה. פתאום יש 3 ימים, אסתר הולכת לפני המלך, היא צמה 3 ימים, הולכת לפני המלך, שתי ערבים של מסיבות, בסוף היום השישי, זאת אומרת, אחרי יום רביעי, המן כבר על העץ. הוא כבר תלוי, כן? דברים יש דינמיקה משלם, החבר של יביא התפילים תמיד אומר, למה המשיכו לרוץ? כי כשאתה נותן לפקידים פקודה, הם ממשיכים להתורג גם עם הסיבה בוטלה. חוק פרקינגסון. וזה בוטל. ואז, אתה שואל את עצמך, רגע, הגזירה בוטלה, אותו צורר היהודים, תלוי מהעץ, מה קורה פה? ואז המלך אחשוורוש שם את מרדכי על בית המן, אבל כתב שנכתב בשם המלך ולחתום בטבעת המלך, אין להשיב. כן, מה זה בירוקרטיה מוזרה הזאת? מה זה אין להשיב? מה? קבעת, עשית, תגידו, מה זה הדבר הזה? אבל זה סוג של עילה. עילה למה? מרדכי נכנס לבית המן, תופס פיקוד גם על הצבא וגם על האוצר, והוא מבין שכוח פוליטי שמה, נובע רק אם יש לך מיליציה משלך. וזה מה שהוא בונה. בכוחות האוצר שיש לו עכשיו, הוא בונה שם מיליציה, לבצר את כוחו בתוך האימפריה, ואת כוח היהודים שנמצא שם באימפריה, אבל הוא מתבולל באימפריה הפרסית. אבל היו יהודים בסכנה. מה? כלומר, כן. קורא המגילה, שקורא את זה בלי עזרה, אומר, שנייה, היהודים הם מסכנים, היהודים בסכנה, היהודים, יש אנטישמיות, יש... ואתה אומר פוצה שבעצם היהודים הם מיליציה. הם גם קמים כמיליציה, זה לא אומר שאין אנטישמיות, כן? אתה יודע, זה שקמה מרד בגטו ורשה לא אומר שלא אנטישמיות. יש, המן הסיר את המכסה מהכל האנטישמיות, אני לא חושב שהוא אנטישמי הבודד בכל פרס, כן? אז נותר פה אנטישמיות, אבל אפשר לדקה את זה בצורה אחרת, אפשר לבטל את הגזירה כנראה בצורה אחרת. אבל הוא נכנס שם לעובי הקורה בתוך ממלכת פרס, בתוך ממשל הפרסי של אחשוורוש, הוא היה כלום מלך יחסית חלש באותה תקופה, ונכנס ומתבצר שם ומבצר גם את כוחו, וניסיון גם להחזיר את האוצר הפרסי למעמדו, ולהישאר בגולה עם היהודים, ולהישאר בגולה, כאילו חלף האיום של האנטישמיות, ובואו חוזרים לתלם להתבולל בתוך העם הפרסי. אז בעצם אסתר מוצאת את עצמה כאשתו של המלך, כן. אחרי שהוא שר... זה גם נורא מטריד, אני תמיד אומר את זה, למה הוא שולח את אסתר המלכה, מי היה שולח את הבת שלו, לשכב מהמלך? וזה עוד לפני... ואני מבין את כל התירוצים שבעלי התוספות, הבנתי. וזה עוד לפני שהייתה אנטישמיות, זאת אומרת, זה עוד לפני שהיה את האיום של המן... זה סימן של התבוללות. הוא שולח אותה למיס יוניברס, למיס אמריקה. מיס אמריקה. ואז... קשה לי עם זה, זה פשוט, אתה יודע... שוב, אם בכל זאת ניכנס קצת לחזל, הם אומרים שדברים מאוד ככה מפולפלים בשביל להציל את אסתר, הם אומרים שהייתה סדנה דארה, סדנה דארה זה קרקע של עולם, כלומר, אישה, כשמקיימים יחסמין, היא לא עושה מעשה, היא בסך הכל paralyzed כזה, משותקת, והחשברוש חוטה. מתפך לי הבטן, אני חייב לומר, לחזל זה פשוט מתפך לי הבטן. לא נעים להגיד, כי זה חזל. אבל מתהפך לי הבטן.
ומורדכי מתנגד. על אסתר, כן. תתפך לי הבטל. לא, כאילו, שוב, נראה שגם היא לא ממש רוצה בתפקיד הזה, היא לא רוצה ממש לגשת אליו. ותילקח אסתר. לא, אבל היא לא רוצה לגשת אליו, כשהיא צריכה לבקש להסיר את הגזרה ולהיבעל שוב, היא אומרת, אני לא רוצה, זה, נראה שמחפשת תירוצים לא להיות שם במקום הזה, ומצד שני, היא יודעת לשחק את המשחק. כלומר, היא לגמרי בתוך האווירה. בלבוש הפרסי, מה שנקרא. לבוש המחות. ואז אחרי שבעצם, אחרי שעוברים ארבעת הימים, ומרדכי מבסס לו את המיליציה שלו, ונכנס לתוך בית המן, הגזירה עדיין לא מבוטלת. עוברים כמה חודשים. ופתאום, זה משהו שככה בקריאה שלך גילית, ורק אחרי כמה חודשים, פתאום מרדכי ואסתר אומרים, אוי, הגזירה לא בוטלה, הגזירה לא בוטלה, צריך לבטל אותה. הם בשביל שכאילו הגזירה של אמן יוצא בניסן, אמצע ניסן, והם מתעוררים בשביל השלישי לסיוון. הרבה זמן, חודשיים וחצי, שעוברת עד שהם אומרים, רגע, בואו נטפל בסיפור הזה, נעשה פה משהו. והם כבר שם, כאילו, אמן כבר על העץ כבר חודשיים פלוס. הם מטפיד את נשמתי. זה הכי מזכיר לי לצערי את שואת יהודי אירופה ואת הקריאה של הלל קוק וחבריו לרוזוולט, לכל הארגונים היהודיים, והם אומרים, חבר'ה, יהדות אירופה נרצחת, תעשו משהו, תפעילו יותר לחץ, והם אומרים לא, ואנחנו רוצים לשמור על קשרים טובים עם הממשל, ואנחנו רוצים להראות שאנחנו יהודים נאמנים לאמריקה, אבל יהדות אירופה נרצחת, יהדות אירופה עולה באשן. ויש כוח צבאי, ואפשר לנער שם קצת את הממשל, ויהדות, וארגונים היהודיים לא פועלים מספיק חזק נראה בשביל להציל את יהדות אירופה. אתה יודע, אני, בנושא של השואה, אני עומד דום. אני... מורי ורבי הרב עמיטל אומר, יש לנו יותר שאלות ממה שיש לנו תשובות, אני חושב שזה נכון כלפי שמיים ונכון כלפי בני אדם, ולפעמים טוב להישאר עם שאלות. אבל אם אנחנו מנסים להבין מבנים חברתיים ואינטרסים, ואת הטבע של הגולה, אני חושב שבספר ניסית להראות את הטבע של הגלות, כלומר את המשיכה העזה הזאת להיות חלק מהשלטון, ולהיות חלק להיות מקובל על ידי החברה הסובבת, ובעצם כשאתה רוצה להיות מקובל איתם, אז אתה מתחיל לשבת אצלו בבית, ולהתחתן עם הבת שלו. אני אגיד לך בצורה יותר מדויקת, מה שמטריד את נשמתי באופן כללי, אגב. והוא בא די לידי ביטוי. אני חושב שהמבנה החברתי הנכון, הוא שכל תת קבוצה תהיה חזק וגאה בזהות שלו. ושאני אכבד את הזהות שלך. זאת אומרת, אני לא צריך כאילו איזה טשטוש של זהויות במרקם. אתה קתולי אדוק, אני מכבד אותך על זה שאתה קתולי אדוק. אני יהודי אדוק, אני רוצה שתכבד גם אותי. ועל כל דבר כזה, אנחנו חפשים מחנה משותף הנמוך בסיפור הזה. ומה שאני רואה במגילת אסתר, ולצערי מה שקורה חלק גדול מיהדות הגולה היום המתבוללת, היא מחפשת מכנה משותף נמוך. אגב, אני חושב ככלל פרוגרסיביות בעולם זה. כאילו, בוא נגיע למכנה משותף נמוך, כמה שאפשר, כולם אותו דבר. ואני אומר ההפך, לא, זה לא נכון, לא כולם אותו דבר, כולם שונים, אני מכבד אותך על השונות. האמת, אתה רואה הרבה שיח מכבד בין דתי, דווקא בציבור השמרני בארצות הברית, שיהודים דתיים, אורתודוקסים, מגיעים לאינטרסים משותפים עם נוצרים אדוקים, אוונגליסטים, קתולים, והכל סביב איזה מחנה משותף שאומרים, הדת היא דבר חשוב, הדת שלך שונה מאוד משלי, אבל אולי יש לנו דברים משותפים שאנחנו יכולים לפעול באדם. אתה מדבר מתוך אינטרסים, אני לא מדבר מתוך אינטרסים. אז למה אתה מתכוון? נהפוך הוא. אני חושב שלא הכל זה אינטרסים. זאת אומרת, אני יכול לראות אותך בן אדם, בן אדם מעולה, ולא להסכים עם מה שאתה אומר. אבל אני מכבד אותך על זה שהדעות שלך חזקות, אבל יש בך הקשבה. מה שנקרא באנגלית, strong beliefs weakly held. זאת אומרת, אני פתוח לשמוע גם מה אתה אומר. למרות שאני נורא מאמין מה שאני מאמין. ושיח הכבוד הזה, לא אינטרסים. אתה לקחת את זה מקום של אינטרסים. השיח המכבד, השיח הכבוד הזה הוא מה שחסר. איפה אתה מוצא אותו היום?
באיזה קהילות, או איזה אנשים אתה אומר, אלה אנשים שבאמת מייצרים את השיח הזה? אני אומר את זה בכל חברה, כן? אבל זה אנשים שבעיקר יש להם ביטחון עצמי משהם. והם לא צריכים להיות חלק משהו אחר. אני אגיע למסעדה, אני לא אתפשר לקשות שלי. כן? והוא יכבד את זה. והוא יגיע, והוא גם לא יוכל משהו, ואני אכבד גם אותו. ואתה יודע, אחד החברים הטובים שלי הוא קתולי אדוק. אתה יודע, הוא אומר, אל תפריע לי ביום ראשון בין 8-12, כאילו שאני אומר לו, אל תפריע לי בשבת, ואני מכבד את זה, לא רק שאני לא, אני אומר לו, take your time, עליי, כל מה שאתה צריך באותה תקופה עליי. אני חושב, השיח המכבד הזה, הוא לצערי לא מספיק קיים היום. ומכאן, ואגב, חלק מזה נובע מזה שקשה להיות שונה. קשה, באופן אובייקטיבי קשה לרוב האנשים להיות שונה, אם זה בעיות של חוסר ביטחון עצמי, אני לא יודע מה זה, קשה להיות שונה. ולכן רוב האנשים בסוף מתבודדים. כן, האמת היא לי יש אח שככה עזב לפני שנה ומשהו ללוס אנג'לס, ככה מנסה את דרכו שם בשוק הנדלן, אני חושב באמת קצת כמוך שאפשר לפתור הרבה מהבעיות של המשיכה לארץ, לא רק אצל אמריקאים או יהודים שעוד לא עלו לארץ, על ידי פשוט פתיחת כלכלה טובה, ואז אתה יודע מה אחת הבעיות שלנו? יש מוחות מבריקים ישראלים בכל אוניברסיטה בארצות הברית. מה הבעיה? הרגולציה פה על האוניברסיטאות חונקת את כל הסיפור. אין פה מספיק תפקידים לכל המבריקים שאנחנו מגדלים פה, אז הם הולכים לחוץ לארץ. ונאבדים למה יהודי, זה הורג אותי. כאילו זה דלדול ה-DNA של מדינת ישראל על ידי זה שהרגולציה חונקת. כן, אנחנו תמיד צוחקים על הנוצרים שאם יש לך בן אחי מבריק, אתה שולח אותו להיות כומר ואז אין לו ילדים. כן. ויהודים, אם יש לך בן אני מבריק... אני לא צוחק על הדת של אף אחד. לא, אני אומר, על נקרא לזה שיטת... מה עושים עם החכמים? אז ביהדות החכמים מתרבים כי הם רב, כי הוא רב או כי הוא הולך ומקים משפחה, ואצל הנוצרים אז החכם נהיה כומר ואין לו משפחה, אז אולי משם... בוגרי האוניברסיטאות שלנו, אנחנו שוכרים אותם משם, כי אין לנו מקומות פה, זה פשוט הזיה. אנחנו משקיעים בהם את מיטב כספנו, ואז הם בוכים לנו, כי אין פה תפקידים. איזה מהלכים עשית במערכת החינוך בישראל, על מנת ככה קצת לשפר אותה, קצת לעזור? אתה מדבר הרבה על זה שהכלכלה של מחר מאוד תשתנה. לא תהיה אבטלה גדולה, אם אנחנו נתכונן לזה כמו שצריך, אבל כן יש שינוי מאוד גדול באופי של העבודות, מעבודות שהן מעבודות ייצור לאולי טיפול או החזקת רובוטים, או בכלל אתה מדבר על הרבה, על מה שנקרא שוק ההייטק, שזה לא רק לתכנת, אלא זה מין סוג של חשיבה, סוג של שפה. אתה יכול להסביר קצת מה זה השפה הזאת של ההייטק? איך לומדים אותה? קודם כל, תכנות זה כמו ללמוד שפה כבר. ללמוד אנגלית זה כמו דברית, זה צריך לדעת לתכנת, או לפחות להיות קשיר לתכנת בעולם הזה. שתיים, סקרנות. זאת אומרת, הבתי ספר שנבנו למאה ה-20 של כלכלה תעשייתית, הם לא אותו בתי ספר שאנחנו עושים עכשיו. אז היה צריך אנשים שאפשר לשים אותם על הקו, להרכיב מכוניות, והיום אנחנו צריכים אנשים שיודעים לפתור בעיות, מורכבות, מסובכות, רב תחומיות. אז צריך לסקרן את הילד בכל מיני תחומים. לא להפציץ אותו בחומר. תן לו לטעום, תן לו להתחכך, תן לו לפתור בעיות, תן לו לצאת למרחב. אגב, אנשים אוהבים לבכות את המערכת החינוך הישראלית, אני חושב שהבלגן שבו הוא הטוב שבו. ואגב, אני חושב שתנועות הנוער פה זה ברכה גדולה. הבלגן של תנועות הנוער פה זה ברכה גדולה. זה שמתאים אחריות. כי חלק גם מעולם ההייטק הוא לקיחת אחריות. אנשים נורא עצמאים בהייטק. אני יושב מפתח משהו, הוא קם לתחייה, אני צריך לקחת עליו אחריות. ואני יוזם. כל הדברים האלה לדעתי הם ברוכים. אבל בתחומי המחקר, שגם את זה צריך, כי זה פורט דרך, ושם המשלה צריכה להשקיע גם כסף. אנחנו פשוט, איך אני אגיד, מוגבלים, בגלל ביורוקרטיה ישנה. אבל מה אם כולם... כולם אוניברסיטאות שכולם מעללים את העבר.
אבל מה עם קרנות, כמו אולי הקרן שלך, קרנות מחול שבאות ומשקיעות כסף, למה זה לא מהווה תחליף לאיזושהי השקעה מדינתית או משהו בסגנון הזה? זה כן, המדינה צריכה להפסיק להשקיע כסף בסטארט-אפים ודברים כאלה, זה יהיה שוק משוכלל. כלומר, לבטל את רשות התחרותיות, איך קוראים לה? לא, רשות התחרותיות. מעמדן הראשי. מעמדן הראשי זה מזמן... החליף את שמו, רק מותג. כן, כן, הוא עכשיו נרקה... רשות התחרות. רשות החדשנות. חדשנות. רשות החדשנות, ואני מאוד אוהב את אהרון אהרון וסגיד אגן שנעלים את המקום הזה עכשיו. אבל... והם חושבים אחרת עכשיו, הם כאילו הולכים ליותר basic research. וכל הרעיון הזה שמעדן הראשי שם, כמו בתור אנטי דרווין, מממנים חברות שלא מצליחים בשוק הפרטי, נראה לי, אז היה צריך לקחת את כל הכסף הזה, לפתח עוד מעבדות באוניברסיטאות, להחזיר את כל המדענים האלה לארץ. תראה, בעיקר צריך להפוך להיות מגנט, מקום מושך לאנשים עם ראש על הכתפיים. וככל שאנחנו נפתח פה יותר הזדמנויות, בין אם זה פרטיות, בין אם זה באוניברסיטאות, בין אם זה מכוני מחקר למיניהם, ולמשוך לפה כמה שיותר אנשים מוכשרים, כך יהיה פה כלכלה יותר פורחת. כלומר, ואז הם יפתחו עוד משרות. ו... כן. אני אגיד לך עוד דבר שאמרתי לכמה אנשים לפני כמה חודשים. חלק מהתפיסה שלנו גם מעוותת. כולם שואלים מה לעשות בפריפריה, בפריפריה, בפריפריה. אז משקיעים יותר בבתי ספר בפריפריה באותה שיטה של המאה הקודמת. אבל בעיקר מה שחסר, חלק מהשם בפריפריה זה חיכוך. עם וואלה, זה אפשרי. זה אפשרי. לא הכרת את זה, כמה ילדים, אני יודע, סדרות, ראו את תל אביב בתפארתה ככה, להרבה זמן. אז באופן מוזר אנחנו עושים מה שנקרא שלף במדינה הזאת, שמיניסטיות לעיירות פיתוח. שלף, סתם למי שלא מכיר, שמיניסטים לעיירות פיתוח, שולחים שמיניסטים לעיירות פיתוח, והם שם שנה שלמה נמצאים בתוך כיתה רגילה בעיירת פיתוח, ונותנים מרוב טובם לזה. אז כנראה הגישה שעומדת מאחורי אותו שלף, הוא אומר, אנחנו נביא מישהו מהעיר, שאנחנו יודעים לעיירת פיתוח, עוד איכשהו זה יפתח את העיניים של הילדים. למה הם לא מזים כיתות שלמות מהעיירות פיתוח למרכז לשנה שלמה? שיהיו פה שיעור, שיחיו בערך עוצבים, שיחיו ב, אני יודע, בפארק הטכנולוגי בתל אביב. חברי יוני סורוצקין מהליברלים בליכוד אומר משהו מאוד יפה, דרך לפתור את בעיית הפריפריה היא לבטל את הפריפריה. כלומר, להגיד לאנשים, אנחנו בונים פה עכשיו בנייה לגובה בתל אביב, אתם מוזמנים לקנות דירה אולי במחיר טיפה יותר זול, או אני לא יודע מה, או בכלל. רכבות. ו... לא, אבל... תראה, בכלל... המחקרים מראים בצורה אבסולוטית, שאנשים מוכנים למצוא חצי שעה לעבודה. זה פחות או יותר סיפור, זה היה ככה כל ההיסטוריה. אוקיי? לכן ערים בהתחלה היו איזה 2 קילומטר או 2 קילומטר, כי ככה היה אפשר ללכת ב-30 דקות, וככל שהתחבורה הייתו אחריו זה... אם בונים רכבת מהירה, מסדרות, מהירה ממש, לא כמו שיש עכשיו. כן. כן, כמו ביפן. בולט כזה. בולט כזה. סדרות זה המרכז. נכון. אבל אנחנו בונים... 10 שנים מאוחר יותר, את הרכבת של אתמול. לא, אני אומר, תמיד... ואז הוא לא עובד גם. תמיד בוכים על זה שהנוער של סדרות בורח מסדרות, או הנוער של נתיבות בורח מנתיבות. אולי צריך לא לבכות. עדיף שהם יגיעו למרכז. טוב שהם יגיעים למרכז. אולי צריך להפסיק להשקיע כזה בפריפריה, כדי שהחבר'ה יעברו למרכז. מה אנחנו צריכים? את כל הערים האלה. מי שמעוניין לגור, ומבחינתו זה איכות חיים לגור במקום שקט, נחמד, ירוק, צהוב, באיזה צבע שהוא רוצה, שיגור שם. אבל שלא יבכה על זה, שוב, אני מסכים איתך, גם מקיאוולי כבר אומר שאם אתה לא בונה יישובים במקומות ספר, אתה עתיד לוותר על המקומות ספר האלה, והגבול שלך יצטמצם. אמת. אבל אי אפשר כל הזמן לבכות על זה שהפיתוח הכלכלי במקומות האלו הוא פחות מתל אביב. גם תומס סול בעצמו אומר שאחד הסיבות... מה שקורה בבאר שבע עכשיו, זה בגלל שהאוניברסיטה משתפרת. נכון, עם הסייבר והפיתוח של קריית מודיעין. בעוטף עזה היו שמים אוניברסיטה, ילדים מגיעים משם. נכון, שמו שם את ספיר, זה הרבה מדעי הרוח ופחות טכנולוגיה, אבל יש שם גם איזה מגמה אחת של הנדסה ש... מתקיימת. בכל זאת, אתה מספר על עולם ההייטק, לאן הוא הולך? כלומר, אתה דיברת באחת ההרצאות שהקשבתי ל-WeWork, שבעצם אנשים מקדמים את זה בכל העולם, ומנסים ליצור אווירה של תל אביב, ואז הם טסים חזרה לתל אביב, ואומרים, אני מרגיש פה בבית, אני מרגיש פה בעבודה. מה מיוחד בישראל שהופך אותה למקום כל כך מוצלח להייטק, לשפה הזאת, לפיתוח הזה? זה האחריות שילד מקבל בתנועת נוער בצבא. זה לא ספק חלק מזה. כלומר, אתה רואה קורלציה בין אנשים שהיו בצבא לבין יזמים מצליחים בהייטק? ברור. ככל שגדל
האחריות שהיה להם בצבא, כך הם נהיים יזמים יותר טובים. לא, אנחנו אסור לפחד מלתת אחריות לילד, זה בסדר. אחד הדברים, אני זוכר לפני שנתיים שהיה את אסון המכינה של מכינת תל אביב, אני זוכר באותו ערב ישבתי לי בירושלים, ואמרתי, הנה מגיעה הרגולציה למכינות הקדם צבאיות. כלומר, זה היה ברור לי, כתבתי באותו זמן מאמר במידה, אל תטילו רגולציה למכינות, כי בתור מדריך לשעבר במכינה, אמרתי, מה שבנה אותם ומה שבנה אותי כמדריך, היה זה שנתנו להם אחריות לארגן טיול. והיה סיפור אחד שהם ארגנו טיול, משהו חודשיים מראש התכוננו אליו, ויומיים לפני אמרתי לחבר'ה, יורד גשם, אנחנו לא יכולים לצאת לטיול. ממש מקרה דומה למקרה של האסון של מכינת תל אביב, בגלל סכנה ביטחונית פחדנו לטייל בנחלים כשיש גשם. והם אמרו לי, טוב, אז נבטל את הטיול. אמרתי, לא, מבטלים את הטיול בנחל ונעביר את הטיול למקום שהוא טיול באוטובוס, טיול זה, בוא נבנה אותו ביחד. והם באותו רגע התיישבו ואמרו, אנחנו לא רוצים ולא. אז ישבתי איתם ביחד וניסינו לראות איך הטיול, הם מובילים אותו, החניכים, אבל עם העזרה שלי, שיש לי קצת יותר ניסיון בתור בחור בן 23, איך אני יכול לעזור להם בעצם לעשות את הטיול. ואמרתי, אם אנחנו הופכים את כל האישור של טיולים במכינות למשהו שעובר דרך משרד החינוך, אז אין יותר מכינות. הפרויקט הזה הוא באותו רגע איבד את הטעם שלו, בגלל הרצון שלנו בבטיחות כמובן, אבל כשהכל עובר דרך משרדי בירוקרטיה, אתה בונה בירוקרטים קטנים. אני חושב באופן עקרוני, חובה לתת אחריות לחבר'ה יותר צעירים, הם צריכים הדרכה על ידי מבוגרים, ללא ספק, והם צריכים נורות העזרה, כי מה לעשות, ילדים, יותר ילדים לוקחים סיכונים לפעמים מיותרים גם כן. גם הילדים שלי. צריכים הדרכה, כן, אבל זה לא צריך להרתיע אותם לתת להם אחריות. האמת היא, מהדברים הקודמים שאמרת, שלא צריך להעמיס חומר, אני ככה שומע קצת חינוך פרוגרסיבי, כלומר חינוך להנאה ולשמחה בלימוד. לא, אני לא אמרתי את זה. בסדר, אתה מוזמן לתקן אותי, ופחות חינוך שהוא לידע, כלומר, כי היום אני מורה בתיכון לתנך, ואני רואה שאני מלמד לתנך לבגרות משהו כמו 20-30 פרקים. אני זוכר שערב לפני הבגרות שלי בתנך, סבא שלי שואל אותי, נו, איך זה מרגיש לשלוט בכל התנך? סבא שלי בוגר אושוויץ, למד פה בתל אביב לימודי ערב לבגרות, בלי משפחה, בלי כלום. בלי שום תמיכה. אמרתי לו, סבא, אנחנו לא יודעים את כל הבגרות, את כל התנך לבגרות, אנחנו יודעים 25 פרקים אולי, סבא שלי הזדעזע. כלומר, המגמה של החינוך משנות ה-50 להיום היא להפחית כמה שיותר בחומר, לתת בגרות לכולם, אם תלמיד מפשל, מאחר, לא מגיע ללימודים, אין כמעט דרך לזרוק אותו מהבית ספר ולהגיד לו, שלום, נתראה בחיים האמיתיים. כלומר, אנחנו מאוד מגוננים בחינוך הממלכתי והממלכתי דתי היום, אנחנו לא רוצים להשאיר אף ילד מאחור. אני לא אמרתי את זה, אמרתי משהו אחר. אמרתי שצריך לגוון יותר. זאת אומרת, אני רוצה שתעשה 25 פרקים בתנך, אולי 50. אני רוצה שתעשה 5 פרקים בגמרא, ו3 מסכתות במשנה, ומתמטיקה, ופיזיקה, וביולוגיה, ומדעי כדור הארץ. אני רוצה שאגב, שגם תעשה טיולים, וגם תעשה מכניקה, וגם תעשה, אני יודע, ספרות אנגלית. אני רוצה שתתאם את כל הדבר הזה ותהיה עשיר בו. יותר חומר, אבל בגיוון יותר רחב. כן. היום גם בכלל, שוב, אם אני משווה את עצמנו רגע לדורות קודמים, אז אמא שלי בחינוך מלכתי רגיל, למדה תושבה, פתחה דף גמרא ופתחה אפלטון. היום בחינוך הממלכתי לא פותחים לא אפלטון ולא דף גמרא, מחשש להדתה וכל מיני צמצום. כל הסיפור הזה של הדתה הוא לעניות דתי מטורף. מי שלא רוצה לטעום מנכסי צון ברזל של העם היהודי, אני פשוט לא מבין אותו. הוא מוותר על מורשתו, הוא מוותר על כור מחצבתו, ואגב, אני אומר אותו דבר בחינוך הממלכתי, כמה שקוראים בישיבות הקו, בישיבות החרדיות, מי שלא יודע ללמוד אפלטון, לא יודע להבין את הרמב״ם, מי שלא ילמד פיזיקה ומתמטיקה, לא יודע להבין את רשי, ולא יהיה לו מה לעשות בחיים. כל הדבר הזה, שכאילו, אני רק אעשה ככה ורק אעשה ככה, ואני מדיר נכסי צון ברזל של העולם, של העם היהודי, נראה לי שפחד ישתלט עליו.
לסיכום אני אשמח ככה... ואנשים שמפחדים עם חסרי ביטחון עצמי, חזרה למה שאמרנו לפני זה. נכון, זה חזרה... בעיקר מה שדוחף את כל הנושא הזה של ההדתה, זה חוסר ביטחון עצמי. לא, אנטי ההדתה זה חוסר ביטחון עצמי, ומה שדוחף גם כן את ההדרה של דברים כמו מתמטיקה ופיזיקה ואפלטון מסדרי לימוד אחרים, זה פחד. כן. זה בעיה. יאמר לזכות החרדלים שגם בממלכתי כבר לא לומדים אפלטון. אז המצב הוא קשה בכל הנוגע למדעי הרוח, לא מבינים למה צריכים את זה. אני ככה רוצה לסיום שניגע בספר החדש שלך, ונדבר עליו ככה ממש שתי דקות. אתה מנתח את סיפור קניית מערת המכפלה על ידי אברהם אבינו, מהחיתים, ואתה אומר שאין שם איזה עושק, שלא עשקו בדיוק את אברהם כמו שזה נראה, שהם אומרים לו ככה זה בחינם, והוא אומר לא, אני רוצה לשלם, אלא יש פה משהו שקשור לתורת המשחקים. כן, אז כל הספר כולו בנוי על הסתכלות בפסוקי התורה, והסיפור הכלכלי שעומד בתוכם או מאחוריהם. העולם, אנחנו, כפי שאמרת, אנחנו יצורים כלכליים, וגם בתנך זה עבד ככה. וכל האבות, האומה, היו עשירים, הרמב"ן אפילו אומר, זה חלק מהברכה לעם ישראל, שיהיו עשירים, צריך לדעת להתמודד. אברהם היה עשיר גדול, קיבל 1,000 כסף, רק נדוניה מאבי מלך, לקח את הצרה חזר הביתה, והנה הוא מגיע למערת המכפלה, משלם 400 שקל כסף, וחז"ל אומרים, איזה מחיר מופרע זה הדבר הזה, וכשאתה משווה את זה למה שהוא קיבל רק את הנדוניה עבור שרה, ולא את הכסף, ולא את הזהב, ולא את הצון, ולא את הבקר שהיה לו מלפני זה, זה לא הרבה כסף, זה 40% מהנדוניה. אז המסע ומתן שם, שאני רואה בו בעצם שלושה חלקים, שכל אחד מופרד, הידי השתה חוויה לבני חטא, הוא בעצם... אברהם מנהל מסע ומתן על פי תורת המשחקים ומאגן ומבצר את ההתקדמות של המסע ומתן. אבל אברהם היה דבר שהוא לא היה מוכן לוותר עליו. וזה הוא לא היה מוכן להתבולל בתוך בני חטא. חזרה למה שדיברנו מגילת אסתר. כלומר זה או בחינם עם התבוללות. אז הם הציעו לו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו במבחר כברנו כבר את מתיך. אם אתה תתבולל בבני חטא, אז ממילא מגיע לך חלקת גבורה, כמו שמגיע לכל ישראלי במדינה הזאת חלקת גבורה. כן? כי ממילא את בולעת בתוך בני חטא, אז מגיע לך חלקת קבר. אז אברהם, רגע, אני מוכן להיות עמכם לצדכם. אני לא מוכן להתבולל, זה תנאי בא יעבור במסע ומתן הזה. ברגע שהוא מבצר את העמדה שהוא מוכנים לתת לו חלקת קבר, בלי שיתבולל, אז מתחיל למסע ומתן על המחיר. כשאתה מסתכל שם מנבחי המסע ומתן, העיקרון שעמד לו שהוא לא מוכן להתבולל היה בהתחלה, ולכן המערה הוא בקצה המכפלה, לכן המערה הוא בסוף החלקה, והחלקה הוא לצד בני חטא ולא בתוכם שם. ואז הוא מנהל מסע ומתן, כי בכל זאת איש עסקים תחרותי, כולנו ככה, אנשים תחרותיים, מי שנמצא בעולם העסקי, וזה בסדר, זה אפילו טוב. ואז הוא מגיע לסכום סביר בני חטא, כי לפי כל מיני ספרים עתיקים ושטרות עתיקות, אנחנו יודעים שהמחיר חלקת קרקע מניבה היא 400 שקל כסף. זה מחיר הסביר של החלקה, והוא הצליח גם במסע ומתן למרות שידעו שהוא רוצה את החלקה הזאת. ואני באמת מצדיע לו, כי אני חושב שיש עסקים צריכות גם ממולח, וגם לחתור לעסקה טובה. Okay. אין, איך נקרא לזה? אין סתירה בין לעשות עסקים טובים, להיות אדם ערכי ולא מתבולל. כן, זה משהו שככה ראיתי בכל הספר שלך החדש על בראשית. האמת, קריאה מאוד מקורית, וככה מי שאוהב כלכלה כמוני מאוד נהנה ממנה, אז תודה רבה על הרעיון, ותודה על הספרים שאתה כותב. תודה. נהניתם מהרעיון? הצטרפו כמנויים בהוראת קבע בקישור שבתחתית הפרק, ותקבלו את הפרקים המלאים לפני כולם, שיעורי זום שאני מעביר פעם בשבוע על פילוסופיה פוליטית, כלכלה ואסטרטגיה, ופרקים נוספים שלא מפורסמים לציבור הרחב, במיוחד בשבילכם המנויים. נתראה בפרק הבא. היי, מקווה שנהנתם מהפרק. רציתי להזכיר לכם שכמעט בכל פרק אנחנו מעלים רשימת המלצות של ספרים, פודקאסטים, סרטים וכל מיני דברים כאלה. וכמה מאזינים מסורים ריכזו את הרשימה הזאת לתוך גוגל דוקס, והרשימה מצויה גם בטלגרם וגם בקישור שנמצא בדף פייסבוק של הפודקאסט. אז ממש מוזמנים להיכנס לשם בפעם הבאה שאתם שואלים את עצמכם מה רשימת ספרים שאתם רוצים לקרוא בכלל. כי זה בסוף המטרה של פודקאסט על משמעות, לגרום לכם לקרוא ולתיהן בתכנים נוספים.